is the past, you know. It's a new day, bro. My day. Gotta do it now. Niggas don't measure up and try to blame the Pyrex. I'ma do it bigger than a 5X. Can't ride with a L, so I don't drive Lex. Game so bickery, so full of trickery. Nursery, rhyming, hickory, dickory, blowing that sound. אבו חצר מנצל את הטעות הזאת, אבל הוא לבד. צריך לחתוך, מנסה לחתוך. והנה 2-0! כדור לראיו. ראיו רוצה ללכת אל השער. הוא הולך אל השער וכובש! משומר עכשיו, קטן ביקש, קיבל לתורג'מן. עבודה מצוינת של תורג'מן! ראיו! ראיו עושה לכדור, 2-0, מכבי חיפה. תחילת הנפילה שלו אכן לפני המגע של לוקאס. חמישה שם בתוך החומה גם ארוחה חצרה. ראיו! לרשת! רגע, תורג'מן, לקורה, לרמן מרחיק, וזו ההזדמנות לעשות את הכתפת, ורובן ראיו. הזדמנות לעלות ל-2-0 בשלב הזה. ראיוס מול ניר. הולך לשער! איזה שער של רובן ראיו!